שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. אלוהים הוא אוהב את עם ישראל. הוא אוהב לברך אותנו. אם אנחנו במצב לא טוב, במקום ברכות, יש הרבה בעיות, יש רדיפות מהאויבים שלנו, כל זה אומר משהו. כל זה סימן שהעם לא במצב הנכון, בגלל חוסר אמונה. בגלל חטאים, בגלל אנחנו לא עושים את רצונו של השם. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב. לומדים מנבואתו של ירמיהו ופרק ב' עוד מעט, ואנחנו נתחיל עם פסוק י' ד'. נבואתו של ירמיהו ופרק י' ד'. אנחנו למדנו לפני שבוע ששהעם עזב את השם. עוד מעט כתוב בלי שום ספק, העם עושה עבודה זרה, שהם בחרו באלילים במקום לעבוד את השם. מאוד עצוב, בגלל כל זה העונש מתקרב. זה מה שירמיהו שרוצה להקריז לעם. העונש מאוד קרוב. עכשיו זמן כדי לחזור בתשובה. אבל לצערנו הרב, העם לא רצה לעשות את זה. הם לא קיבלו את דברו של ירמיהו. תסתכלו בבקשה למקום שלנו. פסוק י' ד' בפרק ב' נבואתו של ירמיהו. כאן בפסוק הראשון יש כמה שאלות. כתוב כאן, העבד ישראל, איך להבין את זה? שאלה, אם ישראל הוא עבד, ואפשר להגיד כן ולא. באופן גשמי, לפי העולם הזה, ישראל עם חופשי. אבל גם אפשר להגיד שהשם, שהוא בחר בנו כדי לשרת אותו. אפשר להגיד שאנחנו עבד השם. אבל שוב, לא באופן רגיל, אבל באופן רוחני. בפסוק שלנו, בהמשך, יש שאלה נוספת, מאוד דומה למה שהוא שאל בהתחלתו של הפסוק. כתוב כאן, אם יליד בית הוא, אנחנו יודעים. לפעמים מישהו נולד, אבל לא בתוך הבית של האבא שלו. אבל במקום להיות בבית של אביו, הוא בבית של האדון שלו. זאת אומרת שהוא באמת עבד. מה שאין כן, הקדוש ברוך הוא בחר בנו. אנחנו לא עבד באופן רגיל, אבל עבד השם, עם קריאה ממנו. כל זה הכבוד שלנו. אבל אם אנחנו לא עבדים, משהו לא מובן. אם כתוב כאן, בסוף הפסוק, מדוע היה לבס? עבד, מה יש לו? כלום. לכן אי אפשר לבוא וקחת דברים ממנו. אין לו כלום. אבל עם ישראל, הוא אוהב לברך. עם ישראל, כל פעם שאנחנו עם נאמן, הולכים לפי דרכו, השם שהוא יברך אותנו. ועכשיו, בגלל חוסר אמונה, כמו שאני אמרתי לכם, בגלל העם עזב את הקדוש ברוך הוא. מה קורה? האויב בא כדי לקחת כל הדברים שלנו. מישהו רק אפשר להרוויח בעולם הזה, בדברים טובים, על ידי
אמונה, על ידי מעשים טובים. מישהו ששייך להשם, והוא עושה את הרב, אין ספק, יהיה אויב. יהיה אלה שיבואו כדי לקחת את הדברים שלנו. והוא אומר בפסוק הבא, עליו ישאגו תפרים. תפרים, אנחנו מדברים על גויים חזקים, שהם באו לארץ ישראל כדי לקחת, להניש אותנו. לכן כתוב כאן בפסוק שלנו, פסוק תדבב, עליו ישאגו תפרים. ניתנו קולם, ולא רק זה, לא רק עניין של פחד, אבל גם כתוב בסוף הפסוק, וישיתו ארצו לשמה. כאן, במקום להיות ארץ מובטחת, במקום להיות ארץ חלב ודבש, מה קרה בסוף? כתוב שהארץ לשמה, משהו מאוד עצוב. עד כדי כך כתוב בסוף הפסוק שלנו, לגבי האויב, הוא עשה משהו. כתוב, ערב נצטו מבלי יושב. הערים שלנו, מה קרה להם? נשרפו באש. עד כדי כך בסופו של דבר, אין מישהו שיושב בארץ ישראל. מדוע? כל זה מרמז על הגלות, שהיא תתקרב עכשיו לעם ישראל. ואנחנו יודעים, היו הרבה שנים שבגדול לא היו הרבה יהודים בארץ ישראל, וגם לא היו הרבה אנשים אחרים, בגלל מה שכתוב כאן. הארץ הייתה במצב לא טוב. הארץ הייתה לשמה. לכן כל זה מאוד עצוב וגם אומר משהו. השם לא מרוצה עם העם. עכשיו תסתכלו בבקשה לפסוק הבא, פסוק תזיין. כתוב כאן, גם בני נוף ותח פנחס יראוך קודקו. זאת אומרת, בני נוף וגם עוד עם שם, היו, שניהם היו, איפה? במצרים. לכן בני נוף וגם בני תח פנחס, אנחנו מדברים על המצרים. וכתוב בסוף הפסוק, איפה שירמיהו שהוא כתב, יראוך קודקוד, אנחנו מדברים על העובדה שהאויב, שהוא נתן מכה לראש שלנו. וכל זה שוב רמז למה? הגלות תתקרב. וגם כתוב בפסוק הבא, פסוק י"ז, למה עם ישראל במצב קשה? למה עוד מעט עם ישראל ילך לגלות? כתוב כאן בפסוק י"ז, הלא זאת תעשה לך. איך להבין את זה? השם אומר לעם ישראל, אתם הביתם לעצמכם כל הרע הזה. כל זה לא רצונו שהשם בהתחלה. אנחנו למדנו, השם שהוא אוהב את עם ישראל, הוא רוצה לברך אותנו, לתת לנו ארץ מובטחת, ארץ טובה, ארץ חלב ודבש. אבל מה קורה עכשיו? הארץ לא במצב טוב. האויב יותר חזק מאיתנו. וכל זה אומר משהו. השם שהוא לא מברך עכשיו, אבל הוא שם כללות עלינו. מדוע? חוסר אמונה, חטאים, לא נמצאים בתוך רצונו של השם, והחטא הכי משמעותי, אצל עם ישראל יש עבודה זרה. ואנחנו למדנו, אשור בא לגבי השבטים בצפון,
ומה קרה למדינה הזאת? לא קיימת. כולם הלכו לגלות. עכשיו יש רק ממלכה הדרומית. זאת אומרת, יהודה. איפה ששעיר הקודש ירושלים נמצאת בארץ יהודה. אבל עכשיו אותו דבר יקרה. אנשי יהודה גם הם עוסקים בעבודה זרה. לכן העונש מתקרב ועוד מעט הגלות, גלות בבל, שהיא תבוא. ומי אשם? לא הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו אשמים. עוד פעם פסוק י"ז. הלא זאת תעשה לך. מה שאנחנו עשינו כל כך נורא, עד כדי כך שהעונש בא וגלות, כתוב כאן באותו פסוק, פסוק י"ז. עוזבך את השם אלוהיך, בעת מוליקך בדרך. לכן לומדים משהו. השם נאמן. מה שהוא עשה, הוא מדריך אותנו במדבר, כדי להכניס אותנו בתוך הארץ. והוא עשה את זה, אבל כמובן נסיעה ממשנה. וגם אנחנו יודעים משהו. העם לא בימיו של ירמיהו. לא היה עם נאמן. כתוב כאן באופן מפורש. כתוב, עוזבך את השם אלוהיך. למרות שהשם שהוא נאמן והוא עשה את החלק שלו, העבודה שלו, כדי להדריך אותנו בדרך הנכונה. אבל העם פשוט לא האמין בהשם כמו שצריך. פסוק י"ח. ואתה, זאת אומרת, עכשיו בימיו של ירמיהו, מה הייתה הבעיה? כל הפסוק. ואתה, מה לך לדרך מצרים? לשתות מי שיחור. ומה לך לדרך אשור? לשתות מי נהר. לכן, מים? מים, אנחנו מדברים על ברכות. במקום לסמוך על השם, לעשות את התוכנית שלנו, מה שהוא ציווה עלינו לעשות במקום ללכת בדרכי השם וגם בסוף לקבל ברכות ממנו, במקום לבחור בברכות שלו, מה קרה? העם עשה משהו. העם הלך איפה? גלות. קודם כל, גלות אשור. ואין באמת ברכות שם. וגם עוד מעט אנחנו רואים עוד דבר. כתוב בעבר לגבי גלות מצרים. גם העם מבורך שם במצרים? לא. כתוב אצל חז"ל, העם ירד בתומה. כן, מה בסוף? ורק בגלל חסד השם, השם גאל אותנו. אבל מצרים, אשור, לא המקומות הנכונים לעם ישראל. ועכשיו עוד מקום שהעם ילך, בבל. כל זה כדי להניש אותנו. מדוע? חוסר אמונה. וגם כתוב כאן, עוזבך את השם אלוהיך. זאת אומרת, הם בחרו באלילים. הם עסקו בעבודה זרה. עכשיו פסוק י"ט. תייסרך רעתך ומשבותייך תחיכוך. לכן כאן מה שהוא אומר, העונש שהשם שהוא ישים אותנו, העונש יגרום שינוי. על ידי העונש מהשם, העם שהוא יחזור בתשובה. אבל ללא עונש, העם שהוא ימשיך בחוסר אמונה, בחטאים, בעבודה זרה. לכן רק הפתרון, העונש מהשמיים. השם הוא לא אוהב את זה, הוא לא רוצה לעשות את זה, אבל בסוף בגלל
מצבו של עם ישראל באופן רוחני. אין ברירה אחרת. השם שהוא חייב להניש את העם. וגם כתוב באותו פסוק, פסוק יוטט, חצי השני. ודאי וראי כי רע ומר עוזבך את השם אלוהיך. לכן כאן שהוא אומר פה, העונש זה לא משהו טוב, משהו רע ומר. למה? מפני שהחטא שלהם, גם עניין של רע ומר. העם הולך בדרך לא נכונה, הוא לא מקבל מה שהשם רוצה לתת לנו, ברכות. במקום הטוב, העם יקבל את הרע. כתוב שהעם צריך לדעת וגם לראות, כי רע ומר עוזבך את השם אלוהיך. והנה עוד בעיה, כתוב באותו פסוק, ולא פחדתי עליך. לא היה פחד מעם ישראל לפני השם. ללא פחד, ויש שני דברים כאן, יש פחד, זאת אומרת, מישהו מבין משהו. הוא פוחד בגלל, הוא מבין. הוא יותר חזק. הוא יכול להשמיד אותי. לכן אני רוצה לכבד אותו בגלל פחד. זה בעצם משהו יותר טוב להיות קצת שונה. לא פחד, אבל יראת השמיים. זאת אומרת, לעשות את זה לא בגלל מישהו פוחד, אבל לציית לרצונו של השם בגלל יראת השמיים, אנחנו יודעים דרכו הדרך הכי טובה. מה שהוא אמר לנו לעשות, המצוות, לא עושים את זה בגלל העונש, עושים את זה בגלל מצוות. הן טובות. צריך לעשות את הטוב ולא הרע. וגם כתוב בסוף הפסוק, נאום אדוני אלוהים צבאות. לכן השם שרוצה להזכיר לנו שהוא האדון, לא רק אלוהים, אבל האדון, אדון הצבאות. עכשיו פסוק כף. כי מעולם שברתי הולך. לכן, העול, השם, ואנחנו מדברים על עבדות, השם שהוא שבר אותו. אנחנו עם חופשי, עם היכולת, והנה הנקודה, עם היכולת כדי לשרת אותו, לעשות את הטוב במקום הרע. העם במצרים, בגלל עבדות, אי אפשר לשרת את השם. חובה לשרת פרו, אבל בגלל השם שהוא שבר את האו, עכשיו אפשר לשרת אותו. כתוב כאן בפסוק כף, כי מעולם שברתי הולך, ניתקתי מוסרותייך, ותאמרי לא אעבור כי על כל גבעה גבוהה, ותחת כל עץ רענן, את צואה זונה. לכן, הנה מה שהפסוק אומר. מזמן, השם שהוא נתן חופש לעם ישראל. אבל החופש לא כדי לעשות רצוננו, אבל כדי לעשות רצונו. חופש כדי לשרת, להיות עם נאמן. אבל מה קרה? כתוב כאן, ותאמרי, העם, כמובן אנחנו מדברים על ישראל, משתמשים בלשון נקבה, ותאמרי, לא אעבור. זאת אומרת, העם אמר, אנחנו לא אשמים, לא עשינו עבירה. אבל הוא אומר, זה לא נכון. למה? מה כתוב בסוף הפסוק? כי בניגוד למה שעם ישראל אמר, בניגוד לזה כתוב כי על כל גבעה גבוהה. ומה קורה שם?
עבודה זרה. וגם כן, ותחת כל עץ רענה. מה קרה? גם במקום הזה, מקום של עבודה זרה, וכתוב בסוף, את, ואנחנו מדברים על ישראל, את, סועה זונה. זאת אומרת, המיטה הייתה שם, כדי לעשות משהו לא טוב, עבודה זרה. ולפעמים, בכתבי הקודש, במיוחד בנביאים, מדברים על עבודה זרה כנעוף. לכן, אנחנו מדברים על זונה, מיטה, כמו שכתוב כאן, את צועה זונה. כל זה מרמז על עבודה זרה. עכשיו, פסוק כף א', ואנוכי נתנתי שורך, כולו זרע אמת. לכן, השם שהוא שם באדמה, זרע טוב. כמו שכתוב כאן, זרע אמת. והעם בעבר שורך. זאת אומרת, משהו טוב, גפן טוב, אבל מה קורה בסוף? ואיך נהפכת לי שורי הגפן נוכריה? לכן, במקום להיות עם עם ברית, וללכת בעולם הזה לפי הברית, זאת אומרת, ברית, מה המטרה שלה? כדי להגיד, יש לנו יחסים עם השם. אנחנו שייכים לו. אבל במקום להיות עם עם ברית עם השם, מה קורה? כמו שכתוב כאן, שהגפן לא גפן טוב, אבל כמו שכתוב כאן, שורי הגפן. זה משהו פחות מטוב, ממש רחוק מעניין טוב. וגם כתוב נוכריה. נוכריה לא שייך להשם. זאת היא הכוונה של המילה הזאת. עכשיו פסוק כף ב'. כי אם תקפסי בנטר, ותרבי לך בורית. לכן, נטר ובורית, אנחנו מדברים על סבון. כדי לנקות, להיות עם נקי. אבל כתוב משהו. למרות שהעם שהוא ישתמש בהרבה סבון, בסופו של דבר העם לא יהיה עם נקי. כל הפסוק. כי אם תקפסי בנטר ותרבי לך בורית, נקטם עוונך לפני. זאת אומרת, יש כתם של מה? העוון לפני השם. ואיפה הכתם? על עם ישראל. מאוד עצוב. נאום השם אלוהים. עכשיו פסוק כף ג'. איך תאמרי? לא נטמאתי. אחרי הבעלים לא הלכתי. לכן העם הוא לא מסכים עם השם. וכל פעם שעם ישראל לא מסכים עם השם, אנחנו יודעים. מי מדבר השקר? אנחנו. השם, כל דבר שיוצא מהפה שלו, דבר אמיתי, האמת. לכן העם אומר, איך תאמרי, השם שהוא דיבר על המילים של העם. העם אמר, לא נטמאתי, אחרי הבעלים לא הלכתי. אבל מה קורה? כתוב כאן שהשם שהוא דיבר, בניגוד למה שהעם אמר, הוא אומר, ראי דרכך בגיא, דאי מה עשית. וכתוב כאן, בגרה קלה, מסרכת דרכך. וכאן אנחנו מדברים על גמל צעיר. וכאן מה שאנחנו יודעים, שהוא רוצה לעשות משהו, מה? הרצון שלו. לכן יש משהו בראש קשה, זה מה שהוא אומר כאן לגבי עם ישראל.
השם שהוא נתן חופש שני עם ישראל, אבל הוא לא השתמש בחופש הזה כדי לשרת אותו, אבל לעשות הרצון שלו. והנה עוד דוגמה, פסוק כף דלת. במקום גמל, אנחנו מדברים על חמור. פרא לימוד מדבר, באהבת נפשה, שאפה רוח, טענתה מישיביה. לכן אנחנו מדברים על חמור, ואנחנו יודעים משהו. לגבי בהימות, אם שיש להם את הרצון, וזה זמן כדי להיות עם הבת זוג, מה קורה? הוא יעשה את זה, ואי אפשר להחזיר אותו איפה שאנחנו רוצים. יש רצון חזק, זה בדיוק מה שכתוב כאן, איפה שכתוב כאן, באהבת נפשה, אנחנו מדברים על אותו עניין. כאן, אנחנו מדברים על הפרא שהוא רוצה לעשות כך. גם כתוב בסוף הפסוק, כל מבקשיך לא יעפו, בחודשה ימצאונה. לכן, אם זה זמן, באופן גשמי, לעשות את זה, שיש זכר ונקבה, והם רוצים להיות ביחד, אין ספק. הרצון הזה באופן טבעי מאוד חזק, ובמקום שעם ישראל מתחת לסמכות של השם, עם הולך באופן גשמי, לפי התאווה שלו, במקום לפי מה שהשם ציווה עלינו לעשות. עכשיו פסוק כף ה'. מנעי רטלך מייחף, וגרונך מצמאה, ותאמרי נואש לא כי אהבתי זרים, ואחריהם אלך. לכן כאן מה שהוא רוצה להגיד, זה לא טוב ללכת ללא נעליים. זה סימן של משהו לא בסדר. זה בושה. וזה בדיוק מה שהשם רוצה להגיד לגבי העם. אנחנו נמצאים בבושה בגלל לא הולכים לפי הדרך שלו. לכן, מנעי רטלך מייחף. זאת אומרת, לא טוב ללכת ללא נעליים. וגם, כתוב כאן, הגרון שלנו, איך מאוד מאוד צמאים אנחנו. אבל לא טוב, השם שהוא רוצה לצפק לנו כל דבר שאנחנו צריכים. לכן כל המצב הזה לא נעים, כל זה בגלל עבודה זרה. כל זה בגלל החטא שלנו, אנחנו אשמים. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה.